טוב, אז שלום לכולם, אנחנו מתחילים היום את הלימוד המשותף שלנו של שיטת הסימנים. אנחנו מתחילים עם מסכת סוכה דף ב' עמוד א', נלמד קודם כל את העמוד, את ב' עמוד א', ואז נשתמש בעצם בשיטת הסימנים כדי לזכור מה קרה לנו בעמוד הזה, וככה נעשה בהמשך לכל המסכת. יאללה, בואו נתחיל. משנה, סוכה שהיא גבוהה למעלה מ-20 אמה, פסולה, ורבי יהודה מכשיר, ושאינה גבוהה 10 טפחים, ושאין לה 3 דפנות, ושחמתה מרובה מצילתה, פסולה. עד לכאן המשנה, נתחיל את הגמרא. תנא שנינו במסכת עירובין, מבוי, שהוא גבוה מ-20 אמה, ימעט. רבי יהודה אומר, אינו צריך. עכשיו שואלת אותנו הגמרא, מה ישנה גבי סוכה, דתני פסולה, ומה ישנה גבי מבוי, דתני תקנתא? זאת אומרת, מה ההבדל בין המשנה שלנו לבין המבוי? שאצלנו כתבו במשנה שסוכה שהיא גבוהה למעלה מ-20 אמה היא פסולה, ובעניין של המבוי במסכת עירובין כתבו מבוי שהוא גבוה מ-20 אמה ימעט. אז למה אצלנו כתוב פסולה ולגבי מבוי כתוב כבר את התקנה, את הימעט? מה ההבדל? למה עשו את ההבדל הזה? אז מתרצת הגמרא, סוכה דאורייתא תנאי פסולה, מבוי דרבנן תנאי תקנתא. זאת אומרת, סוכה היא דבר שהוא דאורייתא, ולכן אנחנו רוצים ישר לחתוך ולהגיד, זהו, הלשון שצריך להשתמש בה זה פסול. בדברי דאורייתא חותכים פסול מותר, מותר אסור, את כל הסיפור הזה. ומבוי שהוא מדרבנן, אז אפשר ישר כבר להגיד את התקנה של זה. לא צריך קודם כל לחתוך ואז להגיד תקנה, אפשר כבר ישר להגיד את התקנה שימעט. זה התירוץ הראשון. התירוץ השני הוא כזה, והיא בהתאמה, אם תרצה אתה יכול להגיד, בדאורייתא נמי תנאי תקנתא, גם בדאורייתא אפשר להגיד, ישר להגיד לשון תקנה, לא חייב להתחיל עם פסול מותר. מיהו סוכה דנפישי מילתא, פסיק ותנאי פסולה, מבוי דלא נפיש מילי תנאי תקנתא. זאת אומרת, בסוכה, נתחיל מההתחלה, בדברים של דאורייתא גם אפשר לרשום ישר את התקנה, לא חייב להתחיל עם פסול ומותר, אסור מותר. אבל בגלל שבסוכה יש לה המון עניינים והמון הלכות ודינים, והיא מאוד מורכבת, כדי לא ליצור בלבול על ההתחלה, אז ישר אנחנו על ההתחלה אומרים פסולה. אבל במבוי, שזה אין בו יותר מדי עניינים, אז אפשר כבר להגיד את התקנה וזה לא ייצור איזשהו בלבול. אוקיי, סיימנו את הנושא הזה וממשיכים. מנענה מילי, שואלת הגמרא, מאיפה לומדים חכמים את הדברים האלה, שסוכה שהסכך שלה גבוה מ-20 אמה היא פסולה? מאיפה לומדים את זה? ועכשיו יש לנו 3 דעות שהגמרא תביא על העניין. אמר רבא, דאמר קרא, למען ידעו דורותיכם, כי בסוכות הושבתי את בני ישראל. זאת אומרת, למען ידעו, הציווי בפסוק הוא למען ידעו. עד 20 אמה אדם יודע שהוא דר בסוכה, למעלה מ-20 אמה אין אדם יודע שדר בסוכה, משום דלא שאלת בעינה. זאת אומרת, עד 20 אמה, הטווח הראייה של בן אדם היא גם לראות עד הסכך. זאת אומרת, אני יכול לראות עד הסכך, ואני יכול, כל הזמן אני יודע שאני נמצא בתוך סוכה, ואני חושב ושם לב לזה כל הזמן. למעלה מ-20 אמה, העין שלי כבר לא רואה, אין לי את כל הראייה של כל הסוכה מלמעלה למטה, ולכן אני לא כל הזמן רואה את הסכך, ולכן אני לא כל הזמן חושב על זה שאני בסוכה עצמה, וזה סותר את הציווי שצריך שלמען ידעו. כל הציווי הוא ידעו שאתה בסוכה, שתדע שאתה בסוכה. זה הדעה הראשונה. דעה שנייה, רגע, אני אוריד למישהו להסתכל פה. דעה שנייה, רבי זרע אמר, מהכה וסוכה תהיה לצל יומם מחורב. עד 20 אמה אדם יושב בצל סוכה, למעלה מ-20 אמה אין אדם יושב בצל סוכה, אלא בצל הדפנות. זאת אומרת, כתוב לנו פסוק, וסוכה תהיה לצל יומם מחורב. זאת אומרת, המטרה של הסוכה זה שהיא תהיה לצל, היא תעשה את הצל. עד 20 אמה אדם יושב בצל של הסכך, של הסוכה עצמה. אבל למעלה מ-20 אמה אדם יושב לא בצל הסוכה, לא בצל הסכך, אלא יושב בצל של הדפנות. הדפנות עושות לו את הצל, ולא הסכך עושה לו את הצל. אז עכשיו שואל אותו אביי, אמר לאביי, אלא מעתה עושה סוכתו בהשתרות קרניים, הכי נמי דלא אבי סוכה? שואל אותו אביי בעצם את השאלה הבאה, אלא מי שעושה מעכשיו, לפי מה שאתה אומר, יוצא שמי שעושה את הסוכה שלו בהשתרות קרניים, השתרות קרניים זה בין 2 הרים, יש 2 הרים גבוהים, ואני עושה את זה בעמק למטה, בין 2 ההרים. אז מי שעושה את זה בין ההרים, בין השתרות קרניים, בין 2 ההרים האלה, בין 2 הרים,
הכי נמי דלא הווה סוכה, האם גם במקרה הזה הסוכה שלו לא תחשב סוכה, והרי אנחנו יודעים שזה לא נכון. אמר לי, עונה לו רבי זרע עונה לאביי, אמר לי, הטעם, דל השטרות קרניים יקצל סוכה, אחא דל דפנות ליקצל סוכה. זאת אומרת, אם אנחנו נוריד את העניין של השטרות קרניים, אם נוריד את הערים, נוציא אותם מהתמונה, בסדר? אם נוריד אותם, אז יהיה לנו, אז מה יעשה את הצל? הסוכה תעשה את הצל. אבל אחא, במקום, אם זה למעלה מ-20 אמה, גם אם נוריד את הדפנות, לא יצל בכלל. אם נוריד את הדפנות, לא יצל בכלל. זה לא שאם נוריד את הדפנות, אז כבר הסוכה תעשה. זאת אומרת, וזה למה יש את ההבדל הזה. אוקיי, דעה שלישית. רבא אמר, מאחה, בסוכות תשבו 7 ימים. אמרה תורה, כל 7 ימים צא מדירת קבע ושב בדירת ארעי. זאת אומרת, הציווי מהפסוק, ש7 ימים אתה צריך לצאת מדירת הקבע שלך, וללכת ולהיות בדירת ארעי, לגור בדירת ארעי. עד 20 אמה אדם עושה דירתו, דירת ארעי. למעלה מ-20 אמה אין אדם עושה דירתו או דירת ארעי, אלא דירת קבע. זאת אומרת, הטענה של רבא, למה סוכה שהיא למעלה מ-20 אמה פסולה? זה כי עד 20 אמה אדם עושה דירתו דירת ארעי. כשהסוכה היא כבר למעלה מ-20 אמה, אז אדם כבר עושה את זה דירת קבע. וזה בניגוד למה שאנחנו מצווים בפסוק. אז מקשה לו אביי ואומר לו, אמר לי אביי, אלא מעתה עשה מחיצות של ברזל ושיחקך על גבן, הכי נמי דלא הווה סוכה, האם במקרה שאדם בנה סוכה שהיא למטה מ-20 אמה, היא בגובה הנכון והנורמלי ומה שצריך, אם הוא עשה את זה במחיצות של ברזל והוא שיחק על גבן, הכי נמי דלא הווה סוכה, האם זה לא נחשב לסוכה בגלל שהוא עשה את זה כדרך של קבע? בוודאי שלא, אנחנו יודעים שהתשובה היא שזה לא, זה סוכה שהיא כשרה. אז עונה לו רבא, ובעצם הוא מבאר את השיטה שלו, מסביר למה הוא מתכוון. אמר לי רבא עונה לאביי, הכי כאמינא לך, אני התכוונתי להגיד כך, עד 20 אמה אדם עושה דירתו דירת ארעי, כי אביד דירת קבע נמי נפיק. למעלה מ-20 אמה אדם עושה דירתו דירת קבע, כי אביד דירת ארעי נמי לא נפיק. זאת אומרת, עד 20 אמה, 20 אמה ומטה, שזה אדם רגיל לעשות דירת ארעי, אז גם אם הוא יעשה ב-20 אמה ומטה, אם הוא יעשה את זה בדרך של קבע, עדיין זה יחשב לו כסוכה וזה יהיה כשר. למעלה מ-20 אמה, שאדם צריך לעשות את הדירה כבר דירת קבע, גם אם הוא יצליח איכשהו לעשות את זה בדירת ארעי, עדיין זה לא נחשב לו, זה לא נחשב כסוכה. זהו, עד כאן דף ב' עמוד א', והסימנים הם כאלה לדף הזה. יש לנו 3 נושאים בדף ב' עמוד א'. יש לנו את הנושא הראשון של המשנה, שכתוב לנו סוכה שהיא גבוהה למעלה מ-20 אמה. סימן לזה זה בניין בולט, כמו סוכה כאילו שהיא בולטת מעבר למה שהיא צריכה להיות. סימן לזה זה דף ב', אז זה בניין בולט. אוקיי, והנושא השני זה תנן אתר, מבוי שהוא גבוה מ-20 אמה למעט. אז יש לנו את הסיפור של סוכה דאורייתא ואת התנא תקנתא, האם יש תקנה. אז סימן לזה זה ב' שזה 2, אז ב' במקרה הזה הוא שווה 20. למעלה מ-20 אמה צריך למעט. זה העניין של המבוי, ב' זה שווה ל-20. והעניין השלישי זה רבי זרע אמר מהכה, וסוכה תהיה לצל יומה מחורב, ואדם יושב ואדם צריך לשבת בצל הסוכה. זאת אומרת, הסימן לזה יהיה בסוכות בצל. זאת אומרת, דף ב', אז כל דבר, כל מה שאנחנו נגיד, יתחיל בב'. כל הסימנים שלנו מתחילים בב'. יש לנו את הסימן הראשון על בניין בולט, על המשנה שהסוכה שהיא למעלה מ-20 אמה פסולה. הדבר השני יש לנו על המבוי, שלמעלה מ-20 אמה צריך למעט, אז ב' שווה ל-20. ודבר שלישי זה שהסוכה צריכה לעשות צל, ובזה אדם יושב. והסימן לזה זה בסוכות בצל. זהו. 3 סימנים, בניין בולט, ב' שזה 20 אמה ומטה, 20 אמה צריך למעט, ובסוכות בצל.